سرانه ایرکا بیتی تخیزوی مزگ آویر بشتر اسیزود بعצמך. ایرکا کוללת חלון שאפשר להציץ דרכו ולבדוק את מזג האוויר בחוץ. שמש והרווחנו עוד יום גשם. באשר למפה הסינופטית, מעל איטליה התייצב לו שקע שאנחנו נוכל לראות אותו פה מעל המפה. הנה הוא, רק רגע, הנה הוא מצלצל. אנחנו מיד לא פה, השקע נע מכיוון צפון מזרח לכיוון דרום מערב, כך שקשה קצת לתפוס אותו, אבל אנחנו מיד נתפוס. זהו באמת שקע חמקמק. מיד משתלט עליו ללא כל צל של ספק. או, הופה, הנה. בכל מקרה, נמצא שקע ברומטרי מעל איטליה, ועדיין לא ידוע לנו אם הוא מתקדם לאזורנו, או שיחליט ברגע האחרון להישאר בחצי המגף האיטלקי. על כל פנים, בקשר לש... אני יכול לשאול אותך שאלה קטנה אחת, אם אתה יכול לעזור לי. מה אתה מתפרץ פה עכשיו? מי אתה בכלל? אני קוראים לי פרנקו, אני הגיס של מומו. אשתו ואשתי היו... תראה, אנחנו בקשר, גם הכביסה של אשתי מתרטבת, ואנחנו אחראים על תחזית מזג האוויר, ולא על תחזית הכביסה. אנחנו לא באנו, אני לא באתי בשביל הכביסה, אני באתי בשביל הבדיקה של ירד הגשם, של המים, של הכנרת, של המפלס, אם אפשר לעשות. תעמוד בצד ואל תפריע לנו בבקשה. רבים פונים אלינו בשאלות בקשר למשקעים. לא למשקעים, אני באתי בשאלה בקשר לגשם. למה לא עורד גשם? שירד גם גשם בכנרת, בכנרת. השאלה היא, האם צפויים לנו... ממטרים. לא שאלתי לא על ממטרים ולא על ממטרות, אני שואל דבר פשוט, למה אי אפשר לעשות את הגשם שירד כבר שום כושבי לכנרת? שאני צריך את עבור, שם לא... שקט בחייך, תן לעבוד לגמור וללכת הביתה, תעשה לי טובה. אם כן, זה המקום לציין שללא שקע אין גשם. תעזוב אותי מהשקע הזה, עשית לי נקע מרוב הבקע של השקע, די. אם כן, בקשר ל... הנה מזג אוויר סוער מאוד מצפון טיבט לדרום הודו, שהם התפגשו במרכז טורקיה. נשאלת השאלה, האם יהיה שקע או לא יהיה שקע? זה לא השאלה, אם אפשר לעשות טובה קטנה, אם אפשר להביא את הבקע בזה שאמרת, מהטורקיה, מההשתלבות של טורקיה, אפשר להביא את זה לפה, אז יחד דרך המפה הסינוסיטיס, הוא יכול להוריד. כל הגשם שצריך לרדת בטורקיה, אם הוא יכול להוריד אותו, בכנרת. אצלנו זה לא עובד בצורה כזאת, אנחנו נורא מצטערים. תגיד, אתה יכול לעשות איזה פרוטקציה קטנה? אני אתן לך קצת דגים. יש לכם בורי אצלכם? זה לא התקופה של הבורי. אין לנו פרוטקציה אצלנו. כל אחד רוצה משהו. אחד רוצה גשם בדרום, אחד רוצה גשם בנגב, אחד רוצה גשם בצד דרום. אנחנו לא עובדים בצורה כזאת. תחזית מזג האוויר, תן לי לגמור את העבודה וללכת הביתה. בקשר לתחזית מזג האוויר, אם כן, צפוי מזג אוויר הרבה יותר מהרגיל, הוא יהיה מלווה בטמפרטורות אופייניות לטמפרטורות, ולפי... אתם, התוכנית הזה, אתם מבלבלים את משק האוויר. חבל שמשק האוויר לא מסתכל על התוכנית שלכם, שידע מה לעשות את המשק האוויר. תגיד, בשביל מה בכלל אתם עושים את התוכנית הזה? בשביל החסות. טוב, מה אם מחר אתה יכול להגיד? לפי בקשה...
שעת הקהל, מכיוון שכל כך הרבה ביקשו, אם אתם רוצים, לא על אחריותי, שיהיה גשם מקומי. גשם מקומי, מה זה גשם מקומי? זה גשם שיורד במקום. אני רוצה להגיד לך משהו. לא, כשאני מתרדם כל הזמן ברגליים, מתחילים לנו הפתעות גם על הראש. יאללה, הקטע שלנו היום הוא של צמד בריטי מאוד מצליח.